טוב, ונראה פשוט שהטעם שהחמירה התורה כל כך בזה העוון, אנחנו עדיין בהקדמה, שהטעם שהתורה החמירה כל כך בזה העוון של לשון הרע, שמשום שמעורר בזה הרבה את המקטרג הגדול על כלל ישראל. כן? ועל ידי זה הורג כמה אנשים בכמה מדינות. הלשון הרע. כן? כן. תראו מה זה, אין עוון כזה. אין עוון בתורה שיש לנו גילוי במקורות שהוא הורג אנשים. בכמה מקומות שבאדם מדבר פה ואנשים נהרגים בגללו במקומות אחרים. אין דבר כזה. זה דווקא יהודים? איך? תשמע, מסתבר, יהודי יותר מצווה על זה בצורה... לא, הכוונה, הסכסוך הזה הורג דווקא יהודים או... מסתבר שהוא מחפש. אני חושב שזה כנגד זה, כמו שבן אדם עושה... מסתבר שזה לפי הטעם עולים לקטרג, ותראה, הוא דיבר, אז יהרגו את הקרובים שלו, זה הרעים שלו. בן אדם שעושה מצווה למשל במטולה, הוא עושה לזכות מישהו, לזכות איזה חייל והחייל ניצל. נכון, אבל לא, בעוון, זה המקור היחיד שבעוון שאדם עושה, הוא יכול להרוג אנשים, בכלל. הנה, תראו. וזה לשון הזוהר הקדוש בפרשת פיקודי. אית רוחא חדא דקיימא על כל אינון מראה דליש נבישה. יש רוח אחת שהיא נמצאת על כל האנשים שהם בעלי, מראה, הזוהר אומר, הם מראה. יש מראה כמה, יש מראה דאתרא, ויש מראה דליש נבישה. יש אחד שהוא אדון של לשון הרע, כן? דקד מתערא בני נשה בלישנא בישא, שאנשים מתעוררים לדבר לשון הרע, או ההוא ברנש דהתערא בלישנא בישא. לא צריך שיהיו חבורה עכשיו עשו ישיבה והתחיל לדבר על כל העולם. אחד התחיל לדבר עם השני, מספיק אפילו, כן? כדן יתער האור רוחא בישא מסעבה מלעילה. איך שהוא מתחיל לפתוח את הפה שלו, כן? ויפתח את פי האתון, החמור הזה מתחיל לדבר לשון הרע, ועל הרוח עולה למעלה. איך קוראים לרוח הזאת? איקרי סכסוכה. זה לא סתם סכסוכה, היא מסכסכת את עם ישראל, בין עם ישראל לאביהם שבשמיים. עושה סכסוך. לעם ישראל. מנתקת. מה זה סכסוך בין עם ישראל לאביהם שבשמיים? אין שפע. מנתקת את כל השפע שמגיע לעם ישראל. אין שפע. סכסוך עצמו הרב. כן? זה גורם סכסוך בין אנשים. כן, כן. אני אומר את הפירוש היותר עמוק, כאילו. כן? ואיהו שרה על ההוא התערותא דלישנא בישא דשרו בבני נשה, היא נמצאת, היא שורה על אותו אחד שדיבר לשון הרע, ואז איהו עלה, היא עולה למעלה, וגרים בהוא אתרא דלישנא בישא מוטה וחרבה וקיטולה בעלמא. היא עולה למעלה והיא גורמת עכשיו בקטרוגים שלה שיהיה חיסולים בעם ישראל, חלילה וחס. זאת אומרת שמי שמדבר לשון הרע זה פיקוח נפש, זה לכאורה צריך לקום עכשיו ולסתום לו את הפה עם לא יודע מה. הוא הורג עכשיו אנשים. לפי הזוהר הקדוש הוא פותח את הפה ומדבר לשון הרע, הוא הורג אנשים עכשיו. נהרגים בגללו אנשים. חייב להגיד שזה אחד שהוא רגיל בזה? כן, מראה. אם זה אחד שאכפת לו, בדיוק. בטעות יצא לו, אז משהו כן, הזוהר מדקדק, הוא מראה. לא קיימת עליו. בדיוק. מראה דלישנא בישא הוא אחד שהוא... רגיל בזה. זה זורם. נראה לי העוון הכי חמור בגלל שזה החטא הראשון שהיה בהיסטוריה. שאנחנו דיברנו לשון הרע. החטא הראשון, כפר בעיקר, נכון. כן? ואי לעינון דמיתרא לאייסית רבי אישא ולא נטרי פומאי, אוי ואבוי לאותם שמדברים לשון הרע ולא שומרים את הפה. פיו ולשניאון, ולא חששו על דא, לא חוששים עכשיו שהם הורגים אנשים, ולא יעדה, דאי בי התערותא דלתתא, תליה התערותא דלעילא, בין לתו, בין לביש. אם אתה עכשיו שומר את הפה שלך, שומר את הלשון, תדע לך, כנגד, תמיד יש לנו מנת אפיים כפולה, נכון? תמיד שזה חסד לאלפים. מידת טובה מרובה במידת פורענות. זאת אומרת שאם במידת פורענות אתה רואה שהיא גורמת הרג, אז תחשבו כמה חיים היא גורמת למי שמקבל על עצמו לשמור את הפה שלו. פי 500 זה הרבה. הרב הזה סובר כמו הרי שיש שכר על בדיוק, זה מה שבאתי להגיד. איך? החפץ חיים סובר כמו הרי שיש שכר על עליו. כן, זה לא אין בזה חולק. אין בזה חולק. אפילו פי כמה, ודאי. זה החפץ חיים בהמשך הרי אומר, כמו שראינו גם מפעם בשיעור קודם, שהיה, יש לך את הארור בתורה, כמה ארורים, על אדם שמדבר לשון הרע.
אמרנו כמה פעמים שהחפץ חיים אומר, אני תמה על אותם שהולכים ומבקשים ברכות מצדיקים ומתפללים להשם וישועות רוצים, והם נגועים בנגע הזה. למה? יש עליהם כללה, יש עליהם ארור. אז אם הם לא נגועים בזה, שומרים את הפה שלהם, מלדבר דברים של לשון הרע, אז עד רבה, שהם פותחים כלים לברכה, פותחים את הצינורות לברכה. בוא נראה. וכולו דלתוררין לתאר אלאי חיביה רבה. כשאדם מדבר לשון הרע, כל הדלתורים המקטרגים עולים למעלה לחיביה רבה, לנחש הגדול, שם ישמור, לסטרא אחרא בהתגלמותה. למאה ודלתורה על אלמה, מתחילים לקטרג על העולם. וכולו בגין היי, איך זה קרה, למה זה קרה? כולו בגין היי, התארו דליש נבישה, כולם התעוררו לקטרג מאותו אחד שדיבר לשון הרע. כולו התארו דליש נבישה, קטקיימה התערותה דילה לטאטה. להתעוררות בדיוק, חוץ מזה. כשתעוררו למטה, עולים יש להם כוח לקטרג. ונוכל לומר, אומר החפץ חיים, שזה כוונת הגמרא בערכין. כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות עד לשמיים. עד לשמיים מגדיל עוונות. שנאמר שטו בשמיים פיהם, כן? שטו בשמיים פיהם. הם, ולשונם תהלך בארץ. עכשיו לשונם פה בארץ מדברת. מה הלשון? אבל איפה הפה שלהם נמצא? שטו בשמיים פיהם. בגלל הפה הלשון שהולכת בארץ, הם נותנים שהפה ישוט למעלה בשמיים. פירוש, אף שלשונו מהלך בארץ, אבל פיו שט בשמיים. וכן איתה בתנא דבי אליהו שהלשון הרע שהוא מספר עולה עד כנגד כיסא הכבוד. עד כנגד כיסא הכבוד. בעולמות זה כאילו עולם הבריאה, כיסא הכבוד. עד למעלה. זה עולה עד למעלה. התפילות שלנו, כתוב בזוהר, מגיעות היום עד למלכות. ככה שערי תפילה, מיום שחרב בית המקדש, שערי תפילה ננעלו, שערי דימה לא ננעלו. הזוהר מסביר שערי דימה, הם יכולים להגיע עד לבינה, למעלה, למעלה, למעלה. אין קיצוצים. אנחנו בתפילות שלנו מגיעים הרבה פחות. הלשון הרע שמדברים, אתה אומר, מגיע עד עולם, ישר, בלי, לא צריך לעשות שום דבר, ישר למעלה. אז למה לא כנגד זה? זה כנגד זה. איך? אז גם פה יהיה כנגד זה. אם אתה תסגור את הפה שלך, תתחיל להתפלל. עכשיו תתחיל להתפלל. בתפילות דווקא. איך? אתה מדבר דברים טובים בתפילות שיהיה... אז אם הוא אחד שישמור את הפה שלו, זה הוא כותב את זה החפץ חיים בשמירת הלשון, כשאדם שומר את הפה, אז בתפילה שלו התפילות עולות. כנגד זה? עולות כנגד זה, ודאי. כן? בואו נראה, ומזה נוכל לדעת גודל החורבן שמחריבים בעלי הלשון הרע את כלל ישראל. את כלל ישראל, שזה עמד לכם, זה החורבן האחרון, זה הגר"א כותב, זה הערב רב העמלקי, שהגר"א אומר שיהיה בהם נגע של מחלוקת ולשון הרע. הנה, אתם רואים. ועוד טעם אחד לגודל הפגם שבא ידי עוון זה, כידי שהאדם שהוא פוגם את לשונו בדיבורים אסורים, הוא מונע אחר כך דיבורים של קודש, הוא מדבר מלעלות למעלה. אתה מדבר לשון הרע, אחרי זה, הנה, דיבורי קודש, תפילה, אין, לא עולה. זה הסיפור עם הבעל שם טוב, בא לבית כנסת, מכירים, שהוא ראה את כל התפילות, כמה תפילות, הם חשבו שהם, ברוך השם, צדיקים גדולים. לא, זה תקוע, לא עולה למעלה. כן? וזה לשון הזוהר הקדוש פרשת פיקודה. ובאי רוחה בישה תליין כמה גרדינין אחרינין, דהינון מלאכים, כן? גרדינין זה ממונים. בליש נבישה הזאת שאדם מדבר, ובאי רוחה בישה תליין כמה גרדינין אחרינין, דהינון ממונים לאח דמי לבישה, או מילה תינופה, כן? יש מלאכים שממונים לקחת מילה רעה, מילה מטונפת, נבלו את הפה. מה הם עושים איתה? שאפיק ברנש מפומה, הוא מוציא את הדברים האלה מהפה שלו, ולבטר אפיק מילין קדישין. הוא יושב עכשיו, מדבר לשון הרע, דדתה, נכנס ללמוד, נכנס להתפלל, כן? מה עושים לו? ויילון לחייאון, ויילון בעלמא, ויילון בעלמא דעתה, אוי ואבוי לו בעולם הזה, אוי ואבוי לו בעולם הבא, תראו את הזוהר. אנחנו צריכים לעשות תשובה, כל פעם שאנחנו כאילו תשובה יכול לומדים, כל פעם. לשם ייחוד. בגין, אומר רב מרגע. כדי שלא... בטח, תגיד, אני מקבל, החידה כותב, להגיד, הרי מקבל מצוות הזה של התשובה, לפני שהוא מקבל, שלא ילך חס ושלום לקליפות הלימוד שלו. תראו מה פה, זה לעזוב את הקליפות. אתה לא נכנס, אתה לא... תראה, מה קורה פה? בגין דהילין רוחין מסאבין נטלי נאום מילה מסאבה. כן? לוקחים את המילה שלה, לקחו את המילה שככה, את החרב הזאת שדקרת אחד החברים שלך לפני שנייה, או דיברת עליו באיזה לשון בוטה, מתקרות חרב, כן? מה הם עושים לה? וכדאפיק ברנש לבטר מילין קדישה, הוא מוציא אחרי זה תפילות, הוא מוציא אחרי זה לימוד תורה, מה קורה? הקדימי אילן רוחין מסאבה, מי להוא מסאבה, ומסאב אליהו מי לקדישה.
לוקחים את הטומאה שיצאה באותו רגע על הלשון הרע שהוא דיבר קודם, ומטמאים את התפילה הקדושה שעכשיו הוא מוציא מהפה, את המילים הקדושות של התפילה. מעבירים אליו את כל הדברים הטובים שהוא עושה לבן אדם שהוא... בדיוק, זה עוד דבר, ודאי, זה עוד משהו. ולא זכי לברנש, לא זוכה במילים הקדושות האלה, לא עולות למעלה. וכביכול, אומר הזוהר, תששה חילה קדישה. הוא מתיש את הכוח של הקדושה. הוא לוקח כל המילים שלו, הולכות עכשיו, המילה הזאת הרי שהסטרא אחרא תימה אותה, היא לוקחת אותה את הניצוצות הקדושים האלה אליה. הוא נותן כוח בסטרא אחרא, בדיוק. היה עדיף שלא תלמד. כאילו לוקח את הכוח מהקדושה ומעביר הנה, תראו את החפץ חיים איך הוא מסכם לכם את זה. הלא נראה בעליל מזוהר הקדוש. הלא נראה בעליל מזוהר הקדוש, שכל דברי התורה ותפילה שלנו עומדים באוויר השמיים ולא עולים למעלה. איזה דבר זה לקרוא את זה, אני לא יודע אם זה לבכות או לצחוק. על הדור שלו הוא אמר את זה. איך? על הדור שלו הוא אמר. מה נענה אנחנו? מה נענה אנן בתראה? הרב, שמעתי חידוש של הבעל שם טוב שאומר על זה משהו, שכל התפילות האלה הם כמו 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, כלום. בדיוק, עד שבן אדם יעשה תשובה, יביא 1, יהיה מיליארד. כל המעלית, כל התפילות, זה בראש השנה קורה. נכון, נכון, נכון. איזה הפתעה. כן? הוא אומר, תראו איך הוא אומר, איזה קדוש החפץ חיים, איך הוא כותב. ומאין תבוא עזרתנו לביאת משיח. איך יבוא המשיח? איך, אם נעשה, תראה לפי הזוהר הזה, איך? התפילות לא מתקבלות, תגיד בוני ירושלים, תגיד חזן עינינו, תעשי תיקון חצות. אם אתה מדבר לשון הרע, לא נכנס, לא עולה. וכאשר נעמיק בזה העניין, נמצא עוד יותר, שמלבד שהוא עוון פלילי בעצמו, עוד הוא מגדיל הקלקול בכל העולמות, ומחשיך וממעט אורם. אתם רואים, תדעו לכם, לא סתם החפץ חיים, לא היה לו משעמם. הוא לא סתם בחר לעשות את זה. הרי גם את המשנה ברורה, הכל הוא חיבר, הכל הוא עשה את החיבורים שלו מחשבון, הוא ראה, מאהבת ישראל שלו, הוא ראה את הדור, ולצורך זה הוא עשה את זה. הוא השקיע בזה, כמדומני כתוב 3 שנים, הוא סגר את עצמו, הוא עשה מהעיירה לעיירה אחרת, סגר את עצמו בתוך בית מדרש לבד, 3 שנים, למד את הדברים האלה. של הלכות לשון הרע, שיראו שהוא ראה כמה חסר בדור הזה, כן, כמה לוקה בחסר העניין הזה. ועוד הוא אומר, הוא מגדיל, הוא בכל העולמות מחשיך וממעט אורם, על ידי שרגילות הוא לכמה וכמה אנשים שכופלים את הלאו הזה כמה מאות ואלפי פעמים בימי חייהם, כי אפילו עוון קטן שיכפיל הרבה פעמים, הוא נעשה לבסוף כאבות העגלה, כן? כמו שצווח ישעיה, הוי מושכי העוון בחבלי השב וכאבות העגלה חטאה, והמשל, מחוטי המשי שיכפילנו כמה מאות פעמים, איך יהיה בסוף? בהתחלה זה חוט חלש, בסוף נהיה לך חתיכת חוט, עבה. וכל שכן בחטא הזה שהוא חמור מאוד מצד עצמו, ורגילים לעבור עליו הרבה והרבה אנשים כמה אלפי פעמים בימי חייהם, והם מקבלים על עצמם כלל להישאר ממנו. הוא אומר, תקבל על עצמך להישמר ממנו, שלא תהיה לפחות כמו שזוהר אומר, מרי דליש נבישה, שלא תהיה אדון של לשון הרע. שעליהם הרמב"ם כותב דברים מבהילים, הוא אומר, הוא מונה את בעלי הלשון הרע, ביחד עם האפיקורסים והמינים והמוסרות, שאין להם נקרתים מהעולם הבא. הוא אומר, לפחות האדם שישב ילמד הלכות לשון הרע, אז הוא לפחות, הנה, אני רוצה ריבונו שם קצת לשפר את זה, שאני לא אהיה בעל לשון הרע, אני נכשל פה ושם. אבל הנה, אני לפחות לא נכנס בגדר הזה. ואין מקבל צד להישמר ממנו, שוודאי הקלקול הוא למעלה מאין שיעור. השם יזכנו.